עכשיו אני אראה איך מחליפים מקסטה שמורכבת על חרמש לקסטה עם חוטים משוננים. אוקיי? אנחנו צריכים לעצור את הקסטה על ידי פין. אנחנו מסובבים, הקסטה נפתחת בהברגה שמאלית. מניחים אותה בצד. לקסטה הזאת יש מכסה הגנה, אנחנו פותחים אותו על ידי סיבוב, מוציאים אותו החוצה. מניחים, לקסטה יש פה מגרעת, היא מתלבשת על בית הגיר של החרמש. מניחים שייבה מתאימה ושמים בורג הברגה שמאלית ששייך לכל חרמש, בחרמש יש בורג מתאים. עכשיו, על מנת להדק את האום חייבים לעצור את הגיר ומהדקים בהברגה שמאלית. מהדקים עד שהאום נעצר. לוקחים את המכסה, על המכסה יש סימן של נעילה, מניחים אותו על האום ונועלים את המכסה. זה מכסה הגנה של האום. עכשיו לוקחים שני חוטים משוננים ומכניסים אותם בחור הרחב. יש חור רחב, יש שני חורים רחבים, שזה אחד זה ואחד זה. יש שני חורים צרים שזה יוצא מפה ויוצא מכאן. בחור הרחב מכניסים את החוט, מכניסים את החוט, שבלות לפחות סנטימטר, כי בזמן שהוא נקרא, שנוכל להוציא את זה החוצה. מכניסים את החוט השני לכאן, והקסטה מורכבת. ניתן להרכיב גם חוטים עגולים, גם חוטים משוננים. ניתן להרכיב חוטים עגולים עד 4 מילימטר, חוטים משוננים ל7 מילימטר, כמו שאנחנו רואים כאן, חוטים כאלה. על מנת להגביר את הפעילות של החוט, ניתן להרטיב אותו במים, וניתן מדי פעם לשים טיפה גריז בתוך הקסטה, על מנת שהחוט יעבור יותר בקלות.